הביאור בזה, כי האדם קטן מחלש הוא למאוד, שאפילו לאחר שעלה בידו להכיר את הדרך הטובה הראויה שידבק בה, קשה לו לאדם לחיות עליו. קשה לו להימשך אחר האמת גם לאחר הכרתו. נדמה לו שנעשה אומלל בהחזיקו את האמת, וקשה לו להמתין עד שיזכה לראות ישועת הקדוש ברוך הוא. על כן אמרו שיש שם אורחותה מלשון שומה וחשבון, שיתרגל לחיות חיי התבוננות ולבחון היטב על ידי חשבון, ואז יווכח שדרכיה דרכי נועם, ואם תחילתה ייסורין, סופה שלווה, וסוף שיזכה לראות בישועתו של הקדוש ברוך הוא. לא יאומן כי יסופר, בעלי תשובה שזכו לזרוק את כל הדיסקים הפסולים של הזמרים הגויים בהכל, פתאום מגיעים לזמרים הפסולים של החרדים ולא יכולים לזרוק. זרקתם את החברה, זרקתם את הבגדים, זרקתם את התרבות שהייתם, ויתרתם על המשפחה לפעמים הכל, הגעתם לדיסקים של חרדים שהם כביכול חרדים, והם מחטיאי הרבים לפי הכל הפוסקים, אז מה עשיתם? שמה נכשלתם, שמה נפלתם, שמה קרעתם ברך. לא יכולים, אי אפשי באברהם ואי אפשי באלוקיו. פתאום אי אפשי, לא יכולים יותר. מה קרה? הכל זרקתם, נשאר לכם לזרוק ג'יפה נוספת. אנשים בצטלה מבקשים לעשות פרנסה על חשבון חילול השם, נגד מה שאומרים גדולי ישראל. איך אפשר? והרב עובדיה בעצמו פסק ככה, והרדיו קול בעורמה, קול במרמה, משמיע אותם, משמיע אותם פיזית נגד הפסק שלו וכו' וכו'. עד שהרב שלום כהן אמר צריך לסגור את הרדיו הזה. זאת אומרת, יכול אדם ללכת עם האמת, אבל לא יחזיק מעמד. למה? הנה כתוב. אדם קטן וחלש הוא למאוד. אפילו שעלה בידו להכיר את הדרך הטוב שראוי שידבק בו. קשה לו לאדם לחיות עליו. קשה לו להימשך אחר האמת גם לאחר הכרתו. נדמה לו שהוא נעשה אומלל בהחזיקות האמת. אז מה נשאר לי? אני לא שומע זה ולא זה ולא זה. מה נשאר לי? מה נשאר לך? הקדוש ברוך הוא נשאר לך. מה יישאר לך אחרי 120 שנה? אתה תיקח מפה משהו? רק הקדוש ברוך הוא יישאר. אם לא תתרגל להיות איתו, אז לא תהיה איתו. כי אם תחפש שם את מה שיהיה לך כאן, לא תמצא. אז נשאר לך עוד קצת.